צריכים להיפגש. תינוק קטן אסכנזי, תינוק קטן ספרדי. אוהבים זה לזה, חבר'ה. רוצים ללמוד תורה איתו, רוצים ללמוד תורה. אסור להם ללמוד, אסור להם. מה קרה? יש אחד גדול שאומר עצור. שאותם התינוקות שלו לא ילך עם השני, זה לא מתאים. שאתה מצר את התינוק הקטן שיש לו חבר טוב, מזה ילמד תורה. ועם זה יתחזק. אם לא, לא ילך, זה חבר, רוצה ככה, חבר. ואז צריך להבין שהם לא יתעסקו בעניינים. אם מי תלמד ואיפה תלמד, הפוך, שיהיה שמחה ביניהם, הדבקה ביניהם, אפילו להרבב אותם, זה שעניין בזה. שלא, לגרום שלא יהיה שנאה יותר, יהיה אהבה. וכל אחד ילמד, כמובן, לפי הכיתות שלו, אבל לא להפריד אותם כמו שתי אומות, פה אמריקאים ופה אינדיאנים. הוא כמו קושים ולבנים, זה מה שקורה פה בדיוק, שהמשמוע בעולם מאוד כועס על זה והוא לא יכול לסבול מזה, והוא כועס מאוד אנשים שגורמים את השנאה הזאת שאותם התינוקות האלה, באמת, באמת, אני שאלתי, אני עובד איתם, הם מאוד סובלים. הוא אומר, אסור, אני ראיתי בעצמי, התינוק אמר לו, אני לא אסור, אבל לי אבא שלי, אסור לדבר איתו, מה, הוא ספרדי, אסור, מה קרה? הוא ספרדי זה בטוח, מכניסים בלב, זה אסכנזי, הפוך, אסור לדברים כאלה, צריך שיהיה הדבקה, יהיה שמחה, יהיה כל העולם ביחד. אבל קטנים הם מאוד סובלים מזה. הורגים את הילדים קטנים. זה מה שאמרו לי, שמי שחושב שהוא רוצה לשלוט ולסדר את העולמות, יש לו בעיה. קודם כל, אין לו גן עדן. אם אתם מדברים על גיהנום, חבל. גיהנום בטוח יש לו. אין לנו שום זכות להתעסק בדברים עליונים, ועכשיו הבורא רוצה אחדות. ואם אנשים גורם שאין אחדות, יקל של הגיהנום שלו כמו צריך. נקודה. Yeah.